עכשיו לעשות פן. 1, 2, 3. בזמן שהם מתחילים להתעורר, אני הכנתי ארוחות בוקר, שמתי מכונת כביסה, אכלתי. יש לנו כמה סידורים היום. תתלוו אלינו מהבוקר עד הערב, וזה הזמן להגיד שאם עדיין לא עשיתם עוקב, אל תשכחו. בזמן שאני הספקתי להתקלח, לעשות פן, להכין ארוחות בוקר, ישר לחדר כושר שלו. תיאבון, מה אתם אוכלים? לבריאות. יצאנו עכשיו, אנחנו הולכים לדואר. אדם הולך כאילו איזה כוכב רוק. עכשיו אנחנו מחכים בדואר, הוא תכף נפתח. איש חשוב מאוד. זהו, לקחנו. הגענו עכשיו למכבי. אנחנו עושים חיסון נגד שפעת. זהו, סיימנו. אנחנו אחרי. עכשיו אנחנו הולכים על שדרת נורדו. השדרה הכי יפה בעיר. היי! אמילי, אפשר בבקשה רגע? הלכנו לקנות 2 פאזלים. כל פאזל הוא 1,000 חלקים. בדיוק נפתח את הקופסה. וואו. אלה כל החלקים. זה מטורף. מאחורי כל חלק יש אות. אמרנו שאנחנו פשוט נחלק אותם לקבוצות ונשים אותם פה. סיימנו למיין. החלטנו שאנחנו עושים רגע הפסקה. איזה שטנטן. סיפת הרגליים. אין לי מקום. אנחנו עדיין באות A. חלקים שנשארו לנו של A, על ההתקדמות משמעותית. תראו איזה יפה. זה כבר מתחיל לקבל צורה. האות האחרונה, ושיהיה לנו בהצלחה. אתם קולטים שנשאר לנו רק את החלק הקטן. סיימנו. אומייגאד. תראו זה נדיר. 1,000